חזרנו, תודה שגם אתם איתנו עדיין. ובימים האחרונים משתחררים יותר ויותר אנשי מילואים שהיו מגויסים ללחימה, מנסים לחזור, לפחות משתחררים לחיים הקודמים שלהם, אלא שיש לא מעט שעדיין מגויסים עוד מיומה הראשון של הלחימה. ואנחנו אומרים בהקשר הזה שלום לרב סמל מתקדם במילואים, קינדו יובל רטה. שלום לך. אהלן, שלום. אתה מצטרף מהפעילות המבצעית ביהודה ושומרון, נכון? כמה זמן אתה כבר שם? אהלן, שלום וברכה. אנחנו כבר בחודש מהשביעי לעשירי מפרוץ המלחמה, אנחנו קרוב ל3 חודשים, אנחנו תופסים גזרה פה. ואתה יודע כמה זמן זה עוד יימשך, או שכבר עדכנו מתי יוצאים הביתה ומסיימים את הגיוס? יש הערכה שזה בימים הקרובים, אני לא אוכל להגיד את זה, וגם אנחנו יודעים רק להכין את הקרקע, שכל המילואימניקים פה שאיתי, הם קצת ערוכים ככה לקראת חזרה שלהם לשגרה, וכך גם אני. כן, ואני מבין שאתה קצת חרד ממה שתמצא כשתחזור בחזרה לשגרה, אל העסק שהשארת מאחור. איזה עסק זה היה? לא הייתי קורא לזה חרד, אבל קודם כל העסק נקרא ODT, פעילות ODT, שזה אומר פעילות חוץ-ביתית, Outdoor Training באנגלית. זה נועד לתת מענה לנוער, ספציפית לנוער שהוא נוער עם צרכים מיוחדים, DHG, ובעיקר זה יכול גם להתאים לכלל האוכלוסייה. ולפני שהגעתי, העסק עבד מצוין, אבל בגלל שצריך לתחזק אותו, אז הוא קצת בירידה, ושזה אומר צריך להקים אותו מאפס, ולכן אני צריך איזושהי עזרה קטנה, גם אם זה עניין של הפצה, וזהו. רגע, העסק הזה מבוסס על הנוכחות שלך, נכון? כן, זה מבוסס על... וכמעט 3 חודשים שאתה לא שם, מישהו הפעיל אותו בהיעדרך? האמת שהעובדים שלי הם פרילנסרים, אז אין שמי שיכול להתחייב או לשקם אותו, ולכן זה תלוי אך ורק בי, ולצערי, אז אני צריך לצאת, שאני חוזר בימים הקרובים, שוב, לבוא לנסות לשקם אותו, וזהו. ואתה מקווה שמישהו מהמערכת של מדינת ישראל יסייע לך בעניין הזה? קיבלת או הודיעו לך על איזשהו פיצוי כספי שמגיע לך? יש דיבורים של לעסקים קטנים כן לתת איזשהו מענה, אבל אני לא נכנס לקטגוריה כזאת. אני מאמין שאני יכול לחזור בעזרת השיתוף בחשיפה הזאת, לקוחות יראו אותי, יבואו, אני מזמין אתכם באהבה, בשמחה, לבוא, אם תשאירו את הפרטים שם, אז אני יכול לבוא לעשות שמח ולשקם את זה בכוחות עצמי. אני מקווה שעם הזמן אולי כן יסדרו את זה, כי יש הרבה אנשי עסקים שגם כמוני, שבאותו תחום שסגרו והלכו כדי להירתם למשימה, להגן על האזרחים. אני מאמין שגם הם, שאם הם רושמים באיזה פוסט מסוים או משהו, אז רצו לא להתעלם, אלא לחשוף אותם ולתת להם לשקם את זה שוב, וזהו. בכל אופן, מי שרוצה לסייע לך, אתה אומר, אתה לא רוצה טובות, אתה רוצה לחזור ולעבוד, אז האימייל שלך זה קינדו רטה בג'ימייל. מאוד מאוד פשוט. קינדו רטה, כמו ששומעים, בג'ימייל. קינדו, שתשתחרר מהר ותחזור לחיים רגילים, ושזה יקרה גם לכולנו. תודה. תודה שדיברת איתנו ובהצלחה. תודה רבה. ירון... כן, תודה. ירון שניידר, אנחנו בחזרה אלינו.